עכשיו, אפרופו אנטישמיות ואנטי-ישראליות, ארגון השמאל הקיצוני זוכרות, שהרגע נזכרנו בו, פועל בשנים האחרונות ומארגן טקסי התנצלות בפני פלסטינים על מה שהם מכנים העוול שנעשה להם בנכבה. קבוצה של צעירים ציונים החליטו שהגיע הזמן לתת להם קונטרה ולהילחם על התודעה והזיכרון הציבורי. הנה עומרי אקוניס. ערב טוב. על פי השביל באמצע אני יכול לזהות שאתה בהחלט קשור לאקוניס היותר מבוגר. זה איתה נכון. אתה דובר הקרן הציונית לישראל. מה זה הקרן טוב, נכון. אז קודם כל אני חבר הנהלה בקרן הציונית לישראל, שהוקמה לא מכבר, בערך לפני כשנה. והקרן היא בעצם ארגון הבית וארגון גג לארגונים ציוניים, לאומיים, שפועלים לטובתה של מדינת ישראל. בניגוד לאותם ארגונים שהוזכרו קודם שפועלים כנגד מדינת ישראל גם בתוך הארץ וגם מחוץ לישראל, ואנחנו בעצם נותנים קונטרה לאותם ארגונים כדי לעודד ארגונים אחרים להוות להם ארגון גג כדי שהם ימשיכו לפעול לטובתה של המדינה. עכשיו אתם הולכים לעשות משהו נורא מעניין לזכרות, נכון? שזה נשמע לי פשוט גאוני. אם זה יעבוד ויהיו כל האמצעים וכו' וכו', הרי הם הולכים ומסמנים, יש להם מפה כזאת עם השמות של היישובים הערביים מ-48, ואחר כך מראים את הקיבוצים והיישובים שהוקמו על חורבותיהם, ואתם מזכירים להם שאנחנו לא הראשונים לבנות על חורבות. אכן, יש לנו פרויקט חדש שאנחנו משיקים ממש בימים אלו, היום נמצא בשלב המחקרי האקדמי. הפרויקט הזה הוא באמת בשיתוף פעולה שלנו עם ארגון שנקרא חזון לאומי, והמטרה שלו הוא באמת להזכיר א' לארגון זוכרות וארגונים דומים, וב' לציבור הרחב גם בישראל וגם בעולם, שעל אותן חורבות שהם מדברים שהוקמו כפרים פלסטינים כביכול, היו יישובים יהודיים הרבה לפני שהיה פה משהו שנקרא בכלל התיישבות ערבית, הייתה פה התיישבות יהודית לפני אלפי שנים. השאלה אם הקייס הוא מספיק חזק, כי אנחנו מדברים על יישובים שהתקיימו פה לפני 2000 שנה, היישובים האלה נהרסו לא על ידי הערבים, או לפחות לא כולם על ידי הערבים, אלא בגלל שגורשנו ונטשנו, והזמן עשה את שלו, והם באו ובנו מקומות חדשים, שאגב חלק משמותיהם הם שמות היישובים היהודיים, מה שמוכיח את הקשר. אבל השאלה היא האם טווחי הזמנים האלה הם לא משחקים לטובתם. אז קודם כל הוויכוח שבינינו לבין ערביי ישראל לשעבר, כאלה שטוענים שהם פליטים, וכמובן גם לגבי הפלסטינים, הוא ויכוח היסטורי, הוא ויכוח של אלפי שנים, מי היה פה קודם. באמצעות הפרויקט הזה אנחנו הולכים להוכיח שהקייס אכן מספיק חזק, כי אנחנו היינו פה קודם. ציינת את נושא השמות, למשל הכפר אנטה שנמצא באזור שבו הייתה העיר המקראית ענתות, שמצב אלוהי לנביא ירמיהו כמובן ניתנה כעיר להתיישבות יהודית מקראית. למשל, זו דוגמה אחת, ויש עוד ערים נוספות והתיישבות יהודית נוספת מקראית, ולכן הקייס הוא אכן חזק, ואנחנו נוכיח שזכותנו על הארץ יהיה עוד מהעבר הרחוק, בהווה וכמובן גם בעתיד. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.